אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן ירין, והיום יש לי טריק בברכיים, אם אתם יודעים למה אני אתכוון. זה משחק שקניתי. אם לא ראיתם את הוולוג, יצאתי לחופש חלק 2, אז אתם תדעו, וזה גם היה ביצאתי לחופש 3. זה נכון, בסקטון שבו ביקרתי בחנות נינטנדו באלת. אז הנה זה, קאפד. עכשיו בואו נראה מה יש בפנים. וואו, יש פה משהו כזה של... אני חושב שזה משהו, נראה לי, אלה קלפים של קאפד. יאללה, אינטרו ומתחילים. אז הנינטנדו פה, אני שיחקתי בסופר סמאש בגלל שרציתי לנסות לשים את האמיבו של סטיב ואלקס. עכשיו בואו נוציא, אני חייב לעשות את זה בזהירות, בואו נוציא את סמאש, כי זה מספיק טוב. אוקיי, נוציא את סמאש ואני אכניס אותו, לקופסה בחזרה. ואני עכשיו אכניס את קאפד לנינטנדו. בואו נבדוק איך זה ייראה. לא שזה חדש, יהיה קצת קשה להוציא, אל תדאגו, אני בסופו של דבר אני אוציא את זה. הנה, הוצאתי. עכשיו נשים בנינטנדו. הופה! יש לנו כאן את קאפד ומגמן. אבל פה יש לנו בדיסק של המשחק את קאפד, מגמן וגביע. אז איך זה הגיוני? איפה גביע? טוב נו, גם ככה אנחנו רואים, עכשיו איפה הייתי? גם ככה אנחנו רואים את גביע יותר במופע של קאפד בתוכנית. אז יאללה, נו באמת. אוקיי, סוף סוף אני אבחר את היוזר שלי. הגודק של היוזר שלי. רגע, נו, מה? אוקיי, מה קורה פה? אני רוצה לדעת. האם ככה המשחק מתחיל לך? אני, איך אני מצלם על הנינטנדו? אוקיי. נראה לי ש... אני, כן, זה באיזור שלי. אוקיי, אני חייב להפסיק. אוקיי. ככה המשחק באמת מתחיל? או, מה קורה פה? מה זה? קאפד. הנה גביע. נחץ ב-L ו-R. אוקיי, זה... מה זה? זה נראה כאילו כמו תוכנית שונה. אני... זה למה אני מעדיף את המופע של קאפד, התוכנית יותר טובה. אבל בואו נס... אוקיי, קאפד או מגמן. אני יכול לבחור או קאפד או מגמן. אני אבחר בקאפד. סורי מגמן. אולי בפעם הבאה שישחק בקאפד אני אבחר במגמן. או, קאפד, אל תתעסק עם השטן. פעם אחת במקום קסום, קוראים לו אינקוויל, אי האינקוויל, היו שני אחים שקוראים לששמם קאפד ומגמן. הם חיו, אוקיי, בלי, הם חיו בלי, בלי אכפתיות תחת העיניים של זקן כאן. אוקיי, יום אחד שני הבנים אנחנו רחוק מהבית ו... לא הקשיבו לזקן כאן
לעזרות של סקנקן. נמצאו, הם נמצאו במקום, בצד הלא נכון של הדברים, ונכנסו לגזינו השטן. מה? בפנים קאפד ומגמן מצאו את עצמם. ברצף ניצחונות בשולחן. הוט דוג נפלא. מלך הקוביה. המנהל של הקזינו. הבחורים האלה לא יכולים להפסיד. אוי, נתתי לך. ניסיון נפלא. צריך לבחור. אבל אם היו בהלם, זה היה הגעי של קזינו, אז כאן נתנו בו בעצמו. עכשיו מה לגבי? אז נעשו, נעמין, רצון, רבדת, הוא השיגה, שלי. נסתובב, נסתובב, אחלה אחת, בגורם של גבוס, בגורם של גבוס שלכם, מה שם, אבל אם תפסידו, אני אקח לכם, אני אקח לכם לנוח, דיל, אוי לא, קאבד, זה להיות השיר הכי גבוה, לקח את הכי גבי, אל זוגה, אל מדהים, קאבד, בואו, בבצע מאמן, זה להגיד, נה, אבל זה היה נוחה מדי, וואו, נו, יאי, אין לי נחת, צח, צח, יופי, סוף סוף. סוף כל סוף. נתחיל בגיימפליי. אז קנקן. אוקיי, הבנו, סקנקן, תן שחק! יואו, אתה חופר! או, תודה! הדרכה. איך אני יוצא? אוקיי, פה יש הדרכה. אני מקווה שאני יכול לזה מזה. אם זה הסיפור, עוד פעם אני בשוק. אני מקרא מצחוק אם זה הסיפור. אוקיי, פה אני יכול להתכופף. עם בי אני קופץ. אוקיי, איך לעשות דש. למטה ובי. אוקיי, זה להתכופף. וואי, אוקיי, זה לראות. לנעול. אני רוצה לקפוץ. איך אני פאקינג עובר את זה? איך אני... אוקיי. אני... אוקיי. כמעט. לא! איך זה קורה ג'אנט? אוקיי, ככה, אוקיי. נו, לא, אני מבזבז לי הרבה זמן. הבנתי. אני יכול לעשות... עם הדברים... נו. יש. לא, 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 שור. אוקיי, זה רק ל... אוקיי. אקס מוב, מטבע. ויציאה. הבנתי עכשיו את ההדרכה. עכשיו הבנתי, זאת הייתה הדרכה. עכשיו אני רוצה לצאת מפה, תודה. בוא נצא מהבית של קאפד. אוי, הנה אנחנו בחוץ.
בואו נחזור חזרה. וואו, יש פה חנות, אוקיי. מה זה? או, run and gun. אוקיי. יכול להיות שזה אולי בוס על ההתחלה? לא בטוח. לא בטוח שזה בוס. אוקיי, נראה לי זה כן בוס. מה אני עושה? מה לעזאזל אני עושה? אקס מוב. אבל מתתי. טוב, בואו נצא חזרה למפה. אין באמת מה לעשות פה. נו טוב, אבל חוץ מזה המשחק דווקא מרשים. המשחק דווקא מרשים. לא רע האמת. אז... כן, זה המשחק. אז זה היה הסרטון להיום, אל תשכחו, תגידו בלייק, תרשמו לערוץ פה למטה, תפעילו פעמון, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. חוזר מהלימודים, לוקח את הנינטנדו, מדליק את המחשב שבחדר, PS5 עם שלט.